היי, מה קורה? ברוכים הבאים לעוד פרק של מחשפה מספר 4, שזה הפודקאסט שאתם בעצם כמו הפסיכולוג שלי בערך, ואני פשוט מדברת איתכם על כל מיני דברים שקשורים בי, ממש נרקיסיסטי מצידי. לא, זה פשוט דברים שאני חושבת שלא כולם מדברים עליהם, או לא כולם רוצים להודות בהם, ואני מודה בהמון דברים, וגם ככה אתם יכולים לראות אם אתם חושבים כמוני, ולהעלות כל מיני נקודות שאולי כדאי לדבר עליהם עם פסיכולוג. סתם להיות מודעים עליהן. שזה חשוב בפני עצמו, וכמובן שזה גם פודקאסט של התפתחות אישית. יש לי כאן כל מיני עצות, טיפים, דברים למחשבה שלפי דעתי הם חשובים, ודברים שאני חושבת עליהם במסע שלי, במסע החיים ובמסע שלי לשפר את עצמי. ושיפור עצמי כמובן זה אחד מהדברים שאני שמה עליו את הדגש בשנים האלה, כי אני בשנות ה-20 שלי כמו שאתם יודעים, וזה השנים שאני מחפשת את עצמי ובונה את עצמי. וגם אתם צריכים לעשות את זה, אפילו אם אתם צעירים יותר וגם אם אתם גדולים יותר. זה פשוט השנים שאנחנו בונים את עצמנו ומחליטים קצת מה הכיוון שלנו. ברור שאפשר לשנות את הכיוון, אבל אתם יודעים מה אני מתכוונת. אז לפני שאני אתחיל בפרק של היום, אני אשמח אם תיתנו לייק לפודקאסט אם אתם צופים בדרך היוטיוב. כמובן תגיבו, וגם אפשר תמיד לתת תגובה גם בספוטיפיי, זה ממש יעזור לי, ולדרג את הספוטיפיי שזה גם יעזור לי בפני עצמו. ותשתפו לחברים אם אתם משתתפים שזנתם בסטורי, אני ממש אשמח לראות, תתייגו אותי, וגם מוזמנים לשלוח לי הכל בדיירקט באינסטגרם, שזה סיוון מקף תחתון מצוב באנגלית, ובואו ניכנס לפרק של היום. אני מורידה נעליים, כי אני יושבת על המיטה שלי ואני רוצה לדבר איתכם כמו שצריך ובהכי כיף שיש בעולם. בגדול אני חזרתי יום העבודה, והיו לי משמרות לא קלות. אני, כמו שסיפרתי, אני עובדת בעבודה כרגע עד שאני עוזבת לעבודה אחרת כשקשורה לתואר שלי. שאני הולכת לדבר על הדברים האלה, אבל לא יודעת למה דברים מסוימים לוקחים לי זמן. אם אתם רוצים לדעת קצת יותר עליי ודברים שאני פחות משתפת, אז באינסטגרם זה יהיה קצת יותר ברור. לא יודעת למה לפעמים קשה לי להגיד את המילים עד שאני באמת משיגה את מה שאני רוצה. שזה כן גם כדי להגן על עצמי וגם כזה לא לפתח ציפיות, שזה לגמרי קשור לפודקאסט של היום. אז יופי שיש לי את הבעיה הזאת ויופי שאנחנו מדברים עליה. הפרק של היום הולך לעסוק בזה שאני אף פעם לא מרוצה, שתמיד יש לי ציפיות מאוד גבוהות. אני הולכת לדבר לזה, כי יש לי מה לומר על זה, ודפנטלי למה התחלתי ואמרתי שאני חזרתי בעבודה. כי כשהייתי בעבודה חשבתי על זה, וזה משהו שעולה לי הרבה, זה שאני לא מרוצה מאנשים, אני לא מרוצה 100% מעצמי, אבל אני תמיד מרגישה שכאילו הם יכולים לתת לי יותר, שאני זכאית, ששווה, שאני צריכה לקבל יותר. כלומר, אני שווה את זה, למה לא מקבלת יותר, מה זה היחס הזה, כאילו מלא דברים ומלא מחשבות שעולות לי, ואני רוצה שאנחנו נדבר על זה ביחד. אז אני אתחיל במשהו, אני אתחיל בנושא כזה, לפי נושאים זה יהיה נחמד. הנה פאו, אגב, לא אמרתי לכם חברים שלי פה, חברים שלי, הם לא אמיתיים, הם כן, סתם הם לא. בקיצור, אז אני אתחיל בנושא שהוא לפי דעתי הרבה התחברו אליו, שזה נושא הלימודים. אז כמו שאתם יודעים, אני סטודנטית, אני למעשה סיימתי את חובותיי לתואר טפו-טפו-טפו, אנחנו הולכת לסיים את התואר שלי לקבל תואר בקרוב, ולא משנה כמה קשה עבדתי, כן הייתי מרוצה מעצמי של העבר שעבדה קשה והשקיעה ועשתה המון דברים כדי להגיע למקום שהיא נמצאת בו, זה definitely כן, לחלוטין. למה אני עושה כאילו הכל באנגלית? לא, אני לא יודעת. בקיצור, אני הייתי מאוד מרוצה מעצמי ומדברים שאני עובדת, אבל גם אם אני אקבל עכשיו 100, בלי צחוק, אני אהיה שמחה, אבל אני לא אתן לעצמי להיות שמחה יותר מכמה שעות, וכאילו, גם אם אני אגיד לאנשים, כן, קיבלתי בבלבלה, אז אני אשמח לרגע, וזה יעבור לי. אני כאילו שוכחת לחגוג את הניצחונות הקטנים האלה, למרות שהם גם לא בהכרח קטנים, יש מבחנים שאני יכולה ללמוד עליהם באמת, בלקרוא את התחת שלי, וממש כאילו, אני קוראת לזה אני של העבר, אבל אני של העבר עבדה ממש קשה, כדי של אני של העתיד אשמח, וכאילו תהנה מהתוצאה, ואני פשוט לא נותנת לעצמי לשמוח יותר מדי. אני כאילו מפחדת שאני אשמח עכשיו, ואז תהיה ציפייה שלי או של אחרים שהיא גבוהה, ואז תהיה בסה. אני כאילו מפחדת להתאכזב ושאחרים יתאכזבו, שזה כן משהו שאני מודעת אליו, אני יודעת שזה קיים אצלי. אני לא בטוחה ב-100%, אבל אני כן יכולה לחשוב כאילו בטח סביבה, וכאילו מה מצפים ממני מאז ילדות, וכאילו משפחה, ואיפה אני גדלה, ומה מצפים מהחיות שלי, ומאוד השוואה כזה ביני לבין אנשים. שוב, זה משהו שדיברתי עליו עם חברה לא מזמן. אנחנו לא יכולים להשוות את עצמנו ב-100% לאנשים אחרים, גם לא לאחים שלנו. כאילו כל אחד מאיתנו יש את הבעיות שלו, כל אחד מאיתנו נולד עם דפקות אחרות. נולדנו למשפחות שונות, אם זה לא אחים שלי ואם זה חברים שלי או אנשים שאני מכירה. יש לנו יכולות שונות, יש לנו
כמו שאמרתי, דפקות, אז זה יכול להיות למישהו יש ADHD וקשה לו ככה וככה, למישהו יש מיסופוניה, להנל, סיוון, מצו, לי יש בעיות עם רעשים, שזה גם מאוד משפיע עליי ומציא אותי מריכוז, כל מיני דברים שבאמת לא הגענו מאותה נקודת פתיחה. אז אנחנו כן יכולים לקרוא את התחת שלנו ולנסות כאילו להגביר את הקצב שלנו, אתם יודעים, להגיע לנקודה שהיא דומה, אבל בסופו של דבר אנחנו לא באותה נקודה, ואם מישהו מקבל ציון מסוים והולך לא טוב כל הזמן, אני לא יכולה להשוות את עצמי אליו. מצד שני, לפעמים אנחנו מסתכלים גם על אנשים ואומרים, וואו, הנקודת פתיחה שלי הרבה יותר טובה משלו, איך זה הגיוני שכאילו ממש משקיע וכאילו זה מקבל ציונים טובים, ואני משקיעה ולא מקבל ציונים טובים. שגם כאן אנחנו צריכים להבין שאנחנו כנראה לא עושים את אותו מאמץ כדי להגיע לאותה נקודה, אבל לגמרי אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא יכולים להשוות את עצמנו לאנשים אחרים. עם כמה שזה משהו שאני עושה כל יום, משוות עצמי לאיך הם מתנהגים, איך הם עושים, אם אני יותר טובה מהם, כי אנחנו באמת רוצים לקבל את ההכרה הזאת, validation, שאנחנו טובים במה שאנחנו עושים, שלעומת אחרים אנחנו טובים. כי ככה זה תמיד היה. מישהו קיבל 100 ומישהו קיבל 70, והיית כזה, אוקיי, יופי, אני מעל הממוצע של הכיתה, סבבה? זה תמיד משהו שאנחנו מסתכלים עליו, כי ככה החברה שלנו מסתכלת, וכשאנחנו מדברים על ציונים והלימודים, כי זה משהו שאנחנו מדברים עליו עכשיו, אז זה גם, זה דפנטלי משהו שתמיד עולה, ואנחנו תמיד נעסוק בו כזה. אז כן, תמיד אני מסתכלת על אחרים. תמיד משווה את עצמי. אולי בגלל זה אני יודעת ב-100% שזו אחת הסיבות ללמה אני בעצם לא מרוצה אף פעם. כי אני כזה, אוקיי, קיבלת 100, אבל הבן אדם הזה קיבל 100 גם במבחן הקודם. כאילו, so what? את לא כזאת מיוחדת. כאילו, במקום לחגוג את הניצחונות שלי ולהבין שכל הכבוד לי, קראתי את התחת שלי, סיוון של העבר קראת את התחת שלה, אני שמחה. אני שמחה בתוך עצמי, ואני לא כל כך נותנת לאנשים אחרים להיות שמחים בשבילי יותר מ... כאילו פעם אחת להגיד לי כל הכבוד, כי אני מפחדת שזה א' ייכנס להם לראש, והם יהיו כזה, וואו, הסיוון ממש מוצלחת בלה בלה בלה, וגם אני מפחדת שזה ייכנס לי לראש, ואז איכשהו זה ידפוק אותי, כאילו סוג של מזל רע. אני אומרת שלא מאמינה בזה, אבל אני לגמרי חושבת שאני כן מאמינה בזה, אז כאילו, כן, זה הדפקת שלי. וואי, עכשיו נזכרתי שאני בלי הגילים ובלי טבעת ובלי השרשרת שלי, כי הורדתי זה לפני, כי באמת הפרק הזה, לא חשבתי שאני אצלם אותו היום, אבל בגלל שזה עלה לי אחרי העבודה, ופתאום באתי להוריד לי פה ואמרתי, שנייה, בא ידבר, בא לי לפתוח את הפרק, אני רוצה להקליט, גם לא היה פודקאסט, באמת בגלל העבודה אני סופר עייפה, אבל אמרתי, זה הזמן שלך, זה אתה ימינה, נכון? פתאום נזכרתי שנגעתי בחורים של הגילים שלי, לא משנה, זה הכי לא קריטי בעולם, כי מה שקריטי זה שאתם מאזינים לי ולא אם אתם צופים בי או לא, שזה כן תוספת נחמדה, אבל זה הכי לא משנה בעולם. אבל שוב, עכשיו אתם מבינים למה כל הפרק הזה מגיע אליכם דווקא היום. אז כן, אני יכולה להגיד שלאחרונה קיבלתי ציון ממש טוב למבחן, המבחן האחרון שלי בתואר, אבל קיבלתי ציון ממש טוב, שמחתי, שלחתי למשפחה שלי, כי הם יודעים שקראתי את התחת שלי ושממש פחדתי מהתוצאה. כאילו לא נתתי להם לשמוח יותר מדי, אמרתי להם, אוקיי, די, כאילו, מספיק, שמחנו, רשמתי לכם על זה, בוא נעבור עלה. כאילו באמת יש לי את הפחד הזה שאנשים יותר מדי אומרים לי כל הכבוד, כל הכבוד. מרגישה שכאילו, סבבה, תודה, תראו לי את הערכה שלכם בדרך אחרת. זה למשל גם בעבודה, קיבלתי מצטיין החודש, וכאילו נתנו לי תעודה, אמרו לי כל הכבוד. אבל, וזה משהו שאני הולכת לדבר עליו עכשיו, ברגע זה, כי זה מעצבן אותי. אצלנו יש קטע, וגם כזה בכל הרשת שאני עובדת בה, שכשיש מצטיין חודש הוא מקבל עוגה. ואני, לא רק שלא אמרו לי שמגיע לי עוגה, אלא מישהו אחר בסוף אמר לי, וככה בסוף ידעתי שמגיע לי עוגה, אלא שגם לא קיבלתי אותה, וכל השאר כן קיבלו אותה, כי יש כמה מצטיינים, וכן, וכאן אני אומרת, סבבה, אתם אומרים לי שאני מצטיינת, אתם אומרים לי שאני עובדת טוב, בלה בלה בלה, אבל אתם לא עושים את מה שכאילו אתם כביכול אמורים לעשות, שזה לתת לי משהו כדי להראות את הערכה שלכם אליי. כלומר, ברגע שמישהו עושה את זה ורק מדבר ואומר כל הכבוד את מולה בלה בלה בלה, אז זה לא רק גורם לי לא לרצות לחגוג את זה, אלא זה גם גורם לי לא להאמין להם ברגע שהם שמים עליי ביפ. כאילו, מישהו יכול להגיד לך כל הכבוד ביום אחר כך להיות כזה, וואי, תפסיקי, או את לא מספיקה, כאילו מרגישי שאנשים פשוט משקרים וגאים בך, ואחרי רגע אם לא, אז אני משתדלת גם לא לקחת את ההערות שלהם כל כך, באמת. שזה לגמרי הבעיה שלי, אבל אני חושבת שאני פשוט מגנה על עצמי, שזה כן משהו שהוא חשוב בעיניי, הרבה שנים שאני מגנה על עצמי, מהמון דברים, והנושא הבא הוא באמת קשור לזוגיות. אני יודעת שאמרתי ש...
כאילו העונה הזאת היא לא עונה של לדבר רק על זוגיות ואהבה, שזה באמת נכון, אבל זה באמת נושא שהוא בלתי נפרד מהחיים שלנו, ועם כמה שאני לא מחושבת עליו כל יום, וזה לא הכי מעסיק אותי, אני לגמרי מוקפת בו בסדרות שאני אוהבת לראות, גם אם זה אנג וקטרה, כי אני רואה אבטר עכשיו, וכאילו אני רואה את המצוירת, וגם אם זה הספרים שאני קוראת, או אנשים סביבי, או מחשבות שהיו לי, זה ברור שזה נושא שהוא תמיד חשוב, אני אדבר עליו עכשיו. תמיד בזוגיות הרגשתי שאני לא מספקת ב-100%, כן כמובן שתמיד הסתכלתי על עצמי ואמרתי וואו, כאילו את לא 100, אבל ככל שגדלתי וכאילו יצאתי עם אנשים או הסתכלתי על אנשים בצורה הזאת, פשוט הרגשתי שהם לא יכולים לתת לי את מה שאני באמת רוצה, ואני לא בן אדם שכל כך משקר. אז רואים לי על הפרצוף, באדישות שלי, שאני כאילו לא מרוצה מהעניין. כלומר, אני לא 100%. כן, אני חושבת שזה גם מונע ממני זוגיות, כי כאילו את לא מרוצה, וגם מאוד קשה לי כאילו לרצות מישהו ולקבל מישהו ובאמת להיות מעוניינת, כי אני מרגישה שאף אחד לא באמת עונה על הדברים. עכשיו אני לא אומרת שאני מושלמת, ברור שלכל אחד יש, סורי, אבל לכל אחד יש את הצ'קליסט שלו, כל אחד יש דברים שהוא מחפש בבן אדם או רוצה מבן אדם ופשוט מרגיש שזה לא מספיק, וזאת אחת מהבעיות של החברה שלנו כיום, שבגלל זה אני חושבת שהרבה אנשים הם כאילו לא בזוגיות או כזה מתלוננים שהם לא מוצאים את הבן אדם המתאים, כי אנחנו פשוט לא מרוצים מדברים. קשה מאוד לרצות אותנו, קשה מאוד לתת לנו את מה שאנחנו חושבים שאנחנו רוצים. זה משהו שאני מנסה לפתור עם עצמי ולהגיד, אוקיי, לא כזה אכפת לי ממראה ככה וככה, אבל כן בא לי באישיות ככה וככה, ואני גם לא ממש בן אדם ששם את עצמי שם, כאילו בחוץ, אני לא נמצאת באפליקציות, דברים כאלה, כרגע, זה יכול לקרות, אבל כרגע לא. ומן הסתם זה יהיה לי הרבה יותר קשה למצוא מישהו שעומד בציפיות שלי, אם אני לא באמת מחפשת, או שמה את עצמי out there, שזה הכי הגיוני, אבל כן, גם עם אנשים שיצאתי בעבר, ציפיתי מהם לעשות דברים מסוימים שבחברה שלהם או בעיניים שלהם זה לא היה קריטי. למשל, ההוא שיצאתי איתו לפני זה מעל שנה, שהוא איחר למפגש שלנו, ולא רשם לי, כי לא הייתה לו סללה, אבל הוא היה עם אנשים שמכירים אותי, וכאילו לא יכל לבקש מהם לשלוח לי הודעה ולהגיד שומעת, אני מאחרת, כאילו בשבילי, זה היה משהו ממש סטנדרטי לעשות, והייתה לי ציפייה מהבן אדם הזה שפשוט לא עמד בה. ואני באמת יכולה לומר שרוב הציפיות שלי, לפחות בזוגיות, בעיניי, הן די בסיסיות. כאילו הן בסיסיות ומשם תעלו הלאה. ואם אנשים לא עומדים בציפיות האלה, אז ברור שאני לא אהיה מרוצה מהם, אבל עדיין, כאילו מה? בא לי שנחזור לעניין של העבודה, כי זה מה שהעלה לי את הפיוז. זה גם חיובי, כי זה נותן לי ביטחון עצמי, שאני יודעת שכאילו אנשים אחרים לא עומדים בציפיות שלי, אני מנסה לעמוד בציפיות שלי, כאילו לפחות אני מודעת שאני מנסה לעמוד בציפיות, ואני תמיד מנסה לשפר את עצמי ולהיות טובה יותר, אבל אני יכולה פשוט להתהלך בעבודה, ומן הסתם בשקט שלי בתוך המוח שלי, ופשוט להיות כזה, וואו, כולם פה כאילו פשוט לא. לא כולם, אני לא מכלילה, אם אתם העבודה שלי, זה לא בדוק שאני מדברת עליכם, אבל יש אנשים שאני כאילו בראש שלי כזה, איך הם ככה וככה? כאילו, מי הם בכלל? באמת, מי הם חושבים שהם? הם לא טובים. כאילו, זה ממש, זה מחשבה של מישהו כזה, שאני חושבת רע על אנשים, אז לא, אני לא שונאת את כולם, אני לא חושבת רע לכולם, ואני לגמרי מנסה להבין מאיפה אנשים מגיעים, אבל יש אנשים שאני מקבלת מהם את אותה התנהגות כל הזמן, ורואים שמשהו לא סבבה. עכשיו, אני יכולה להיות סופר אישה כזה, מגעילה כזה, אני בטוחה ב-100% שיש אנשים שחושבים שזה מוזר, או שזה מפריע להם, או שלא יודעים איך לאכול אותי, סבבה, הכל טוב, מובן לגמרי. אבל אני בטוחה מרגישה שהם פשוט, אני לא מרוצה מהם. לא מרוצה מהיחס שאני מקבלת מהאנשים, שזה לגמרי הגיוני וזה בסדר להרגיש ככה. לא מרוצה מאיך שאנשים פועלים ומגיבים אחרי שהם עובדים באותו מקום המון זמן והם אמורים לדעת. פשוט כזה אני הולכת ומתהלכת לי ומבפנים אני כזה, וואו, הם לא שווים לזרת שלי שעכשיו. אני מזכירה, לא מדברת על כולם וזה יכול להיות נרקיסיסטי, כן לגמרי. אני יודעת שבשלב מסוים, בכל מיני שלבים מסוימים בחיים שלי, או בסיטואציות מסוימות בחיים שלי, אני מתנהגת באופן שהוא יותר נרקיסיסטי. אני לא אומרת את זה בחוץ, אבל אני לגמרי אומרת את זה בפנים, שאני מדברת לעצמי, כדי להעלות לעצמי את הביטחון, כדי להבין שלא לקחת ללב דברים שאנשים אומרים לי, כי הם לא באמת משתבים אליי. אתם מבינים? וזה הכי חי בסרט לומר את זה, אבל אם זה עוזר לי לעבור את היום ולהבין שכאילו הם לא מרצים אותי כי הציפיות שלי גבוהות יותר, כי אני עושה את הדברים האלה טוב יותר, הם פשוט לא מבינים איך לעשות את הדברים האלה כמו שצריך, אז וואלה, אני בסדר עם זה. אני בסדר עם זה אם זה עוזר לי, אם זה נותן לי ביטחון, אם זה מרים לי. לפי דעתי, זה כאילו, אלה דברים שהם דווקא חיובים, בייחוד כשאני לא משדרת את זה החוצה. יש לי הכי פרצוף כזה, אדיש כזה, של אין לי כוח. אולי לפעמים אני משדרת את זה במבט שלי, אבל אני לא אומרת, וואו, אתם כל כך גרועים. אני בחיים להגיד למישהו, כאילו, אתה כל כך גרוע. בואו, אני אנסה אולי, כאילו, לבקש מבן אדם, או לא לעשות דבר מסוים, כי כאילו, די.
יש גבול, אבל אני לא משדרת את זה במילים, אני לא בן אדם רע, אוקיי? אני משתדלת להיות בן אדם נחמד, אני גם ממש משתדלת לגרום לאנשים שירגישו שאני רואה אותם, כי אני חושבת שאחד מהדברים החשובים ביותר, כמו שסיפרתי קודם, עם ההוגה שלא קיבלתי, זה שיראו אתכם. יש לי ציפייה מאנשים שכאילו יראו אותי. וואלה, יראו אותי כמו שאני רואה אותם, או כמו שאני רואה אחרים, ויש אנשים שלא עומדים בציפיות האלה ולא יודעים להתנהג ככה, שזה גם משהו שאני לגמרי חושדת עליו ולגמרי קשור לעבודה. עכשיו נעבור שנייה לחברות. יש חברות שלא עומדות בציפיות שלי, ואני פשוט חותכת איתן את הקשר. עכשיו, אני לא בן אדם שיש לו מיליון חברים. אני בן אדם שהוא... אני סבבה עם הלבד שלי, ויש לי מספיק אנשים בחיים שאני סבבה איתם, כמו יש לי אחיות, שוואלה, דיברתי על זה, אני חושבת, שזה לגמרי משפיע על אם אני רוצה יותר חברות או לא. אני מאמינה שאנשים עם פחות אחים, או עם אחים שהם הרבה יותר גדולים מהם, ובשלב מאוד שונה בחיים שלהם, אז מרגישים שהם צריכים הרבה יותר חברים. בייחוד אנשים שגם נולדו כזה אקסטרוברט, אני כן חושבת שזה משהו שאנחנו קצת נולדים למשפחה. אם המשפחה שלך היא מאוד אקסטרוברט, הסבירות שאתה תהיה מישהו שהוא ממש חברותי גבוהה לפי דעתי. אבל כן, אז אחיות וכאלה, כשיש לך אחיות שהן יחסית בגיל שלך ובשלב בחיים שלך, זה לפי דעתי מספיק לרוב. כשבאות אליי חברות, כלומר, כשאני מתחברת למישהי, אז יש לי גם, יש לי ציפיות כאילו מבני אדם, כמו כיוון שלהם בחיים, שיהיו בשלב טוב בחיים, שיתנו לי משהו שהוא מעבר. כלומר, הרבה פעמים אמרתי לאנשים, שומעים, לא חסר לי חברים. חברים שלי, חברות שלי, אני רוצה חברות שיתנו לי ערך מוסף לחיים. הן לא צריכות להביא לי דברים פיזיים וחומריים, אלא דברים שהם מנטליים ונפשיים יותר. כמו אינסייט כזה על העולם, דברים שאני אראה בצורה אחרת, שיחות שהן עמוקות יותר, כל מיני הבנות, בן אדם שיודע להכיל אותי, שזה חשוב, שאני יודע להכיל אותו, שנרצה לשפר אחד את השני, לדבר על החלומות שלנו. אני חושבת שזאת ציפייה שהיא מאוד חשובה מחברים. זה בסדר לגמרי אם יש לכם את החברים האלה, שזה חברים למסיבות, כי כיף איתם במסיבות, חברים ללכת איתם ליער, חברים ל... זה בסדר, יש אנשים שמתאים להם חברויות שהן לא קריטיות, בייחוד בתיכון מרגיש לי שזה ככה, שיש אנשים שיש להם מלא מלא חברים, אבל תכלס רק שלושה מהם הם באמת חברים טובים שמספרו להם מלא דברים, וכל השאר זה חברים כזה של יוצאת איתם למסיבות, נפגשת איתם, יוצאים יחד לבלה בלה בלה, סבבה? אז כן, אני בן אדם שהוא יותר מצמצם, ואנשים שאני באמת קוראת להם חברים, הם לרוב יהיו אנשים שאני מדברת איתם גם על דברים כאילו רציניים יותר. דברים שאני לא אומרת לכולם, ובאמת אני בן אדם שלא מנסה להתחבר לכולם, אני מנסה פשוט להיות נחמדה, ולהראות לאנשים שאני סבבה איתם, כי מן הסתם זה שאני לא רוצה להיות חברה של מישהו, לא אומר שאני שונאת אותו, או לא רוצה לדבר איתו, זה פשוט אומר שעדיין לא בנינו את הקשר הזה, כדי שאני באמת ארצה לקרוא לנו חברים, והקשר הזה זה קשר שהוא הרבה יותר, הוא פחות בנאלי, הוא יותר פנימה. אז כן, הציפיות שלי מחברות היא די גדולה ודי עמוקה. ואני גם חושבת שזה בסדר כי זאת אני, וזה מה שאני רוצה להביא לקשר, וזה מה שאני מוכנה לקבל מהקשר, אותו דבר גם קשור על זוגיות. אבל כן, אני לגמרי מבינה אנשים שזה לא קריטי להם, ויש להם חברים שהם קוראים להם חברים, למרות שהם לא מספרים להם דברים מסוימים. באמת, אני יכולה להגיד שיש הרבה אנשים שאני מכירה שלא יודעים עליי פיפס. כאילו, אין לי מושג מה הם חושבים עליי גם, אבל אני בטוחה שהם, כאילו, רק ברגע שהם מדברים איתי כי הם נמצאים בסביבה שלי, למשל בעבודה וזה, אז פתאום הם יודעים עליי דבר או שניים, אבל אין להם מושג עליי, כי אני לא באה ופשוט משתפת כל אחד בדברים, מבלי שאני באמת יודעת מי הוא, מאיפה הוא בא, כלומר, מבחינת חשיבה, זה לא באמת קריטי מאיפה הוא בא בארץ. אז זה גם הציפיות שלי מחברות, וזה לפי דעתי חשוב. אם זה לא חשוב בעיניכם, סבבה לגמרי. דבר אחרון שאני אדבר עליו זה עניין של ungrateful, כאילו בגלל שאני באמת חושבת שיש לי ציפיות גבוהות מאנשים ומעצמי, אז זה נשמע שאני ungrateful, אתם יודעים, כזה לא מכירת תודה, שאני לא מקבלת באמת אנשים ומה שהם עושים בשבילי, שלפעמים, לפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה, היה לי איזה מקרה שקיבלתי איזה מתנה ממישהו, עשינו גם מדוונה כזה כשהייתי בחול, וקיבלתי איזה מתנה ממישהו, ווואלה, אני כאילו השקעתי במתנה שהבאתי למישהו, ואז קיבלתי מתנה ממש פושטית, סורי. זה כאילו, שוב, אני ungrateful. היא כן באה מ... הוא חשב כאילו על בדיחה פנימית שהייתה בינינו, אבל כן הרגשתי שכאילו לא השקיעו, ואני באמת מרגישה שבמתנות, בייחוד כשזה מגיע מאנשים שכביכול חשבת שבלית איתם קשר, אז אתה יכול באמת לדעת איך הם מרגישים כלפיך. ורק אחר כך כשהבנתי את הסיפור מאחורי המתנה, אז כאילו הייתי כזה חמודה, אבל וואלה,
היה לי ממש קשה גם להראות שאני פשוט לא מבינה למה הביאו לי את זה. זה כאילו אפילו קצת הצבן אותי. שזה כן, זה נשמע רע, זה נשמע רע שאני לא מקבלת כל דבר קטן שנותנים לי, אבל גם כאילו אני מרגישה שיש ציפיות מסוימות, שכאילו אני יודעת מה מגיע לי, אני יודעת שמגיע לי שישקיעו בי יותר. וכן, ברור שאם מביאים לך דף וכותבים עליו אוהב אותך, אז את אמורה להגיד תודה, אבל באמת לפעמים הציפיות שיש לי ממני ומאנשים הן מאוד גבוהות, שאני שוכחת שנייה שלא הכל צריך להיות רציני, לא תמיד חייבים לי להביא לי משהו ממש ממש וואו. עכשיו, לא ביקשתי שיקנו לי את הירח, ולא ביקשתי שיביאו לי שרשרת זהב. להפך, יש דברים ממש קטנים שאני אוהבת, אבל כן, אני בן אדם עם ציפיות, אני רוצה שיביאו לי דברים מעשיים. בן אדם שמכיר אותי גם אמור להבין שאני רוצה דברים מעשיים, דברים שאני באמת צריכה, או דברים קצת עם, כאילו, לא יודעת, להראות לי טיפה יותר. פשוט המתנה הזאת הייתה איזה משהו ממש מטומטם, עטוף, זהו. בלי איזה ברכה מעניינת, בלי איזה משהו, כאילו מרגיש לי שהדברים הקטנים האלה על להשקיע במסביב, גם אם זאת מתנה שהיא כאילו הכי עלובה שיש כביכול, או גם אם זאת ברכה כמו שאמרתי, אז ברגע שמקשתים את הברכה, או כאילו מוסיפים איזה משהו, סרט, זה, שירי חמוד, זה עוד יותר מוסיף, וזה שזאת הייתה מתנה כביכול קטנה ולא שווה, אז זה הופך אותה ליותר שווה, בגלל שזה מראה ששמת מחשבה באותו דבר שהכנת. ולי יש ציפיות מאנשים שכאילו ישימו. אני אולי לא בן אדם של ברכות, אבל אני כן אוהבת להרוס דברים בצורה מסוימת. אני אוהבת להשקיע במתנות שאני קונה לאנשים, אם אני קונה להם, שיוכלו לבחור את מה שהם רוצים, או שיבינו שאני קונה להם דברים שהם צריכים, וגם רצו, וגם יכולים לעשות להם כיף. אני ממש משתדלת עכשיו על הדברים האלה. אני לא קונה מתנות להרבה אנשים, כי באמת, כמו שאמרתי, כשאני עושה את זה, אז אני רוצה שזה באמת יבוא ממני ומעלה וממשהו שאני מכירה באותו בן אדם, או חושבת שהוא רוצה, ואני חושבת על אותו בן אדם. למשל, אחותי, לי וליאל שמולדת עוד חודש, ואני חושבת על דברים שאמרה לי שהיא רוצה, דברים מצחיקים, גם דברים שקשורים אלינו ממש, אבל אני, גם אם הייתי קונה על דבר אחד, וזה הדבר הכי מטומטם בעולם, אז כן. אני לא בן אדם של ברכות, אבל הייתי מוסיפה לברכה, הייתי עוטפת את זה חמוד, הייתי מסדרת לה את הסטיצ'ים כזה מסביב. עכשיו, מן הסתם לא כולם יודעים לעשות את זה, וגם ההוא שבחול, מה, הוא הכיר אותי כמה חודשים, והוא כן חשב על בדיחה אישית, פשוט הרגשתי שזה היה, שזה כאילו בא לי משום מקום, שזה כאילו היה בדיחה אישית שאפילו קצת הצבנה אותי באיזשהו מקום, שמן הסתם הציפייה שלי הייתה גבוהה מדי מאותו בן אדם. עזבו גם הבדלי שפות, הבדלי תרבויות, מה הבן אדם יודע עליי. שוב, זה ungrateful קצת, וזה לגמרי משהו שאני צריכה יותר לקבל. אני כן מנסה להיות הרבה יותר מודה, גם הדברים הם מאוד שטוטים שאני מקבלת, או דברים שאני לא צריכה, וזה פשוט מעלה לי תפיוז, כי אני מרגישה שאנשים שאמורים להכיר אותי לא באמת מכירים אותי, ומביאים לי דברים שאני כאילו, מה אני אעשה עם זה? זה משהו שאתה חושב שאני, כאילו, שאני צריכה? אני לא הבנתי מה אנחנו דיברנו על זה אי פעם, אני באמת צריכה את זה לפי דעתך, כאילו בוא, אנשים לפעמים מביאים דברים ואומרים, חשבתי שזה ממש חמוז, זה סקרי, ואז זאת כזה, איך זה קשור אליי ולאישיות שלי? ואני, שסיפרתי לכם שבוחרת חברים בצורה מסוימת ולפי קשר, אז פתאום אני מסתכלת על מה שקיבלתי ואני כזה, אוקיי, איפה החברות בינינו? כאילו חשבתי שיש עומק ומסתבר שלא. אז שוב, אני קצת אסיים בזה ש זה כן יש בזה פחד מסוים, פחד מ, אתם יודעים, א', ציפיות שלי מעצמי, אז הפחד שלי שאני קרוס אם אני אשמחה מדברים שקיבלתי או שעשיתי, או שאנשים אחרים פתאום לא יהיו טובים אם אני אשמח על דברים שהם עשו לי, או שכאילו כל מיני דברים כאלה שזה יכול להיות לגמרי שלילי הפחד הזה. זה גם חוסר בשמחה, זה גם מביא לי קצת לחץ. זה שאני לא מרוצה מדברים ולא מרוצה מאנשים, יש לי ציפיות גבוהות מאנשים ומאחרים. אני כן משתדלת שהציפיות הגבוהות שלי מאחרים אז גם יהיו ממני, אבל לרוב אני כאילו מרגישה שאני עומדת בציפיות, ואנשים אחרים ממש לא. הקטע הוא שלאנשים אחרים יש ציפיות שונות. שזה משהו שאני צריכה להבין ולהזכיר לעצמי. אנשים אחרים יש להם סטנדרט שונה לדברים, שבעיניי הוא לא טוב, אולי בעיניהם הוא ממש ממש טוב, כי הם עושים את הדברים שונה, שזה גם משהו שצריך להסתכל עליו. אנשים אחרים לא מבינים ב-100% מה הכוונה שלי כשאני אומרת X ו-Y, ובשבילם הם עושים את הטוב ביותר. למשל, אני מבקש ממישהו להיות בשקט, הוא מרגיש שהוא היה ממש בשקט, כי היה לו ממש קשה. אבל הוא הרעיש לי כי הוא הפעיל מכונה, כמו שאבא שלי עכשיו מפעיל, והוא הפעיל איזה סרטון בטיק טוק, ואותי זה מחרפן. א', יש לי מיסופוניה, ב', אני לא רוצה שזה יפריע לי, למשל, באמצע הפודקאסט. כלומר, בעיניהם הם עשו את מה שהם עשו, ואני ביקשתי מהם. אבל בעיניי הם יכולו לעשות יותר. אתם מבינים? זה ההבדל ביני לבין הציפיות שלי לבין כאילו המציאות. אני מקווה שנהנתם מהפודקאסט הזה ושהוא גרם לכם טיפה לחשוב. אני יודעת שזה נושא שאולי יצבן אתכם, כי אמרתם, "אוקיי, מה את מצפה מכל העולם? אף אחד לא חייב לך כלום." נכון, הרבה אנשים לא חייבים לי כלום. חלק מהאנשים, בייחוד אלה שאני עובדת איתם, חייבים לי לפחות יחס בסיסי שהוא טוב, ולפחות התאמצות זהה למה שאני
מביאה, ואני באמת חושבת שאני מביאה לשולחן הרבה, אני חושבת שאני משקיעה הרבה. כשאני לא משקיעה אני לגמרי אגיד את זה, ואני מודעת לזה, ואני גם לא אעליב. כשאנשים אומרים לי דבר מסוים, כי אני ידע שלא נתתי את 100% שלי, למשל לא הצלחתי במבחן, וכאילו ידעתי שלא נתתי את 100% שלי, אז בסדר, אז לא עמדתי בציפיות, אבל זה לגמרי אשמתי. אבל אם קראתי את התחת שלי, וקיבלתי ציון טוב, אז אני כזה, ייי, וזהו, שזה גם בעיה. שזה שוב, אני כאילו לא מרוצה מכלום, בעיה אחרת לגמרי. אבל זה בסדר בסופו של דבר שאנשים לא עומדים בציפיות שלנו, זה בסדר שאנחנו לא בסדר עם זה, אבל אנחנו גם צריכים לדעת לקבל את זה ולעבור הלאה, ולא לתת לזה לעצור אותנו. לפעמים אני מרגישה שאני יכולה ממש להישאב לזה, ולהיות כזה, וואו, זה לא עמד בציפיות שלי, זה לא היה מספיק בשבילי, יכולתי לעשות יותר, הם יכלו לעשות יותר, ואני קצת נשאבת לזה, וזה עומד לי בראש. למשל, אחרי מבחן, אני לא יודעת את הציון שלי, וכאילו אני יודעת שקראתי את התחת שלי, והרגשתי שלא הלך לי משהו, או שהיה לי קשה, ופתאום, כאילו, כל העבודה הקשה שעשיתי, אני אפילו לא מודה לעצמי לפעמים, אני כזה, וואו, כאילו, יכולתי לעשות את זה ואת זה, ולמה לא עשיתי את זה, כאילו, אז אני כן משתדלת לומר, לא משנה מה, את כאילו, את קראת התחת שלך, את עבדת קשה, שתדעי את זה, כאילו, אל תורידי מעצמך, אל תורידו מעצמכם על דברים שאתם עשיתם, למשל גם בעבודה, גם אם הייתה לי משמרת ממש קשה, אני יכולה להגיד, את נתת את 100% שאת יכולת לתת, היה לך קשה, את לא הכי טובה במה ש... ב-X ו-Y, אבל את נתת את עצמך, אז כאילו, למה שאת לא תהיה מרוצה ממה שאת יכולת לתת, ויש משפט מאוד נכון, זה שאתם לא במיטבכם היום, זה לא אומר שכאילו לא נתתם את 100% שלכם, כי זה היה 100% שלכם באותו יום. בשביל מישהו אחר זה 30%, אבל זה מה שאתם יכולתם לתת, ואנחנו צריכים לזכור את זה. ושנייה, אולי לנסות להיות מרוצים מזה שבאותו יום, כשלא ישנתי טוב, אני למשל לא ישנתי טוב היום, השכנים יראו אותי ממש מוקדם, לא הלך לי בוקר וואו, וגם הייתי ממש כזה עייפה בהתחלה של העבודה, והאנשים מסביבי קצת הצבנו אותי, והציפיות שלי מהם גם היו גבוהות. אז אני הרגשתי שאני עדיין מנסה לתת את 100% שלי, ולעמוד בציפיות שאולי לאחרים יש ממני ולי יש ממני, ביחס למה שאני יכולה לתת, ווואלה, נתתי לפי דעתי היום 100. באמת מעל. אבל יש ימים שפחות, יש ימים שיותר. שוב, זה משהו שצריך להסתכל עליו. כן, זאת ההתפתחות האישית שלי, זה משהו שאני צריכה לשים עליו את הדגש. משהו שאם אתם מרגישים שאתם מזדהים איתי, שאתם לא באמת חוגגים את הדברים הקטנים ושמחים מהדברים הקטנים, למרות שלא הייתם במאה, או מודים לאנשים אחרים על ההתנהגות שלהם ועל דברים שהם עשו בשבילכם, כי אתם בסופו של דבר גם לא יודעים אם אנשים אחרים הם במאה, אז מולה לחשוב על זה ולהזכיר את זה לעצמנו, כי זה משהו שאני נוטה לשכוח, באמת. אני קצת פרפקציוניסטית לפעמים, שזה לא משהו חיובי בהכרח, אני בן אדם שיכול להיות לחוץ או לא מוכיר תודה, כמו שאמרתי, ולגמרי מנסה לעבוד על כל הדברים האלה. אני לא תמיד ככה, אני משתדלת לשנות את זה. אבל שוב, בהתפתחות האישית הזה שלי, זה לגמרי משהו שעלה לי לראש, שחוויתי לאחרונה והרגשתי לאחרונה די הרבה. אנחנו צריכים להבין שאנחנו יכולים יותר, מגיע לנו לשמוח מהניצחונות הקטנים שלנו, גם אם הבאתי 30% במקום 100%, כי זה מה שהיה לי באותו יום. ואם קיבלתי ציון טוב, זה בסדר לשמוח. למרות שיש לנו את הפחד הזה שאנחנו נשמח ואז אחר כך נתאכזב ממשהו, זה בסדר לחגוג את הדברים הקטנים, כי בסופו של דבר זה life's all about. כלומר, זה מה שהחיים שלנו. בשביל זה אנחנו עובדים ועושים דברים מסוימים, כדי להרוויח משהו, כדי להרגיש משהו, כדי לשמוח ממשהו, ואם אנחנו עובדים ממש קשה ומקבלים בסופו של דבר משהו שרצינו, ואנחנו כאילו לא חוגגים אותו, אז זה סוג של נמחק, אתם מבינים? זה כאילו מינוס פלוס שווה מינוס. אתם מבינים? עשיתי משהו ממש קשה שזה המינוס, עשיתי, קיבלתי משהו טוב שהוא פלוס, וכאילו אני מתנגד, אני כאילו לא מתייחסת לזה, אז זה חוזר להיות מינוס. פשוט שווה לי מינוס בסוף. אם הבנתם, למה אני מדברת מתמטיקה? לא יודעת. אז אנחנו סיימנו את הפרק של היום. אני מקווה שנהנתם. אם הפרק של היום גרם לכם לחשוב על משהו ונתן לכם נקודה למחשבה, אני אשמח לשמוע אתכם. אם אתם גם אנשים שקשה להם קצת לחגוג את הניצחונות הקטנים, אפשר לקרוא לזה, או להבין אנשים אחרים כשהם לא עומדים בציפיות שלכם, אז תכתבו לי למטה. אני חושבת שזה בסדר וזה אנושי. שוב, זה משהו שאני מנסה לשנות, זה לא משהו שאני מצדיקה בהכרח. לפעמים אני חושבת שזה בסדר, לפעמים אני חושבת שזו הגנה עצמית שהיא טובה, ולפעמים אני חושבת שאנחנו צריכים פשוט לדעת לשחרר, ולהבין שאני או אחרים לא מושלמים, והציפיות שלנו והריצוי שלהם והריצוי שלנו את עצמנו, הוא לא יהיה תמיד במאה, ומה שאנחנו חושבים שצריך להיות. זהו, אנחנו נפגש בפרק הבא של מחשיפה מספר 4. לא יודעת, בואו נתחיל להיות אנשים טיפה יותר שמחים. אני מנסה להיות חיובית יותר, מנסה כל כך, אבל יש דברים שמוקשים עליי בחיים. אבל שוב, שמחה שדיברנו על זה. כאילו, ובאמת עניתם לי, אתם פשוט הקשבתם. זאת אני ויעל מדברות. אני מדברת, יעל מקשיבה. קיצור, כן, בגלל זה יש לי פודקאסט.